שבע בכיר, גרנדסלאם גרנדפרי. איזה ניסיון יש לו. מדליית ארד השנה בגרנדפרי קביליסטי, איפה שאורי ססון זכה בזהב. יש לו מדליית ארד משנה שעברה מגרנדסלאם קיונמן, ועוד אחד מגרנדפרי ז'ז'ו, גרנדסלאם אבו דאבי. יש לו ברזומה, שוב, הכל במדליית ארד. מעולם לא היה על הפודיום באליפות אירופה, סלש אליפות העולם. ונזכיר שאם אורי עובר את הקו הזה, אנחנו נבלה איתו אל תוך הלילה. זה חשוב. כן, הוא צריך להיות ברבע גמר, רבע גמר נותן לו שקיעה.